יואו. וואלה, אם הכבאים נכנסים עכשיו הם מתארים. אבל תראה, האש רק מתגברת. גם הרעש מתחזק, ולהבות פורצות יותר גבוה. כן, הם היו מגיעות. תכלי זה גובה. עד האש. כאילו זה להבות שהן מתפרצות בלחץ, כאילו מכלים של גז או דלק מתפוצצים הקחת. תראי, בסוף אני אקבעית, אין לי זה אדרנלין. לא, אתה עם הכבאית, יואו, הנה יואו, וואו, וואו. מעיין, בואי. מעיין, בואי, תמשיך להתרחק. בואי גם שביל.